רגע, בוצר, לא רואים אותך, תקרב קצת, יא בן ז... כן. נו? יום ראשון בחטיבת תכנון. טייק 1. יום חמישי, הגבר. אפס. מה קרה? אוי! בן ז... משעמם, עכשיו תהיה פה... תפסיק, רגע, נחשוב על קטעים. תחשוב על קטעים? נחשוב על קטעים, אנחנו חברים. איזה קטעים, גבר? למה נפח? איי, זוז, יא בן ז... לאט משתחררים, עוד מעט מקבלים פקש. אולי. נקבל פקש של מערב ראש השנה, יש הזמנה לאוקטיפוס. חכה, תן לי לצלם את זה. מה? הזמנה יא בן ז... אתה לא יוצא, גבר, אתה חברים, אבל יש פה אנשים שיוצאים. אני יש רק יד אחת. מה אתם סוחבים בפנים, גבר? אתה רמטכ"ל? סליפיש! תסתכל עליי, סליפיש. בוצר! שימו את הארגזים שם למעלה. מי אמר שיש פה ג'ובניקים? יא אללה. תראו מה זה. או-אה. רגע, בוא הנה. אוי בן זה. תדריד זה איפה שבא לך. בוצר! תראה לנו שוב את הפקש. בוא'נה, אני לא יכול, אתם מול השמש, זה לא טוב. בוא נצלם את המבחש. רגע. פתח את החלון. צעיר! הנה, יא אללה, שתי צעירים. מה זה? איפה יא בן צלצם, ימין. קושי! יא בן עברו יא בן זו. תבין, נצלם את הפקש שלי. איפה הפקש שלך? תעשה עליו איזה פוקוס. נביא עליו איזה מוקוס יא בן זו. שלק. למי זה? נו, אתה לא פפה כבר, בן זו. למי זה? אורי שוב בפעולה מסווגת, מעין כמוה. תביא כוס משם, אורי. אנו רואים אותו כעת מכין את מבצע חדן. טם טננה הנה אחד יודע להצטלם בן זון. טננה. הופה, אנחנו רואים את סליפיש ואת בוצר עוזרים פה בפעולה המכוונת. זהו, זה מה שזה. שזה אמרת לי לבוא אליך, בן ז... בחיים לא אמרתי לך את זה, גבר. בן ז... חברים או לא? לא. לא, צריך להגיד מה? בשביל המצלמה. כן, אורי כעת בלבוש מסווה. פריד, זה בשבילך, איפה הוא? השרוך.